עובר ליד התחנה ואתה רואה אותה ככה, מה עובר בראש? לא עובר, אתה לא מאמין. אתה בתחושה שזה לא מציאותי. אבל אנחנו חזקים. אנחנו חזקים, אנחנו משטרה חזקה. אנחנו משפחה אחת. אנחנו נדע להתמודד. לסגן ניצב דביר הרובס יש כעת משימה מורכבת שאף קצין משטרה לא הכיר. הוא צריך לנהל את הלחימה באזורו, להקים מחדש תחנת משטרה, ובמקביל להיפרד ובכבוד משבעה משוטריו. הצלחת להבין מה קרה לי בתחנה שלי? אפשר להבין דבר כזה? כשאתה קובר היום את החלל הראשון, אתה לאט לאט מתחיל להקל. כי כשאתה בזמן לחימה, אתה לא מעקל כלום. אתה חושב כרגע איך נלחמים, איך מגיעים לזירות של ירי, להוציא משפחות, איך לטפל במשפחות. בשבת בבוקר, בתחנת המשטרה, הייתה שגרה שקטה. אבל אז החלה מתקפת טילים על העיר, ומעט אחר כך טנדר לבן עצר ממול. ממנו ירדו כ10 מחבלים חמושים בטילי כתף, רובים ומטעני חבלה. הם ירו באכזריות וללא הבחנה בנהגים שחלפו באזור, ואז החלו לחפש פרצה פנימה. תחנת שדרות היא תחנה שהיא צמודה לגדר ונערכים לחירום, אבל בהפתעה זה הפתעה. ואתה לא יודע איפה זה יכול לקרות. דרי אחד שמה הוריד את החבלים, התפזרו, כל אחד לא יודע לאן הולך. אחד בא עם מג, דרי עם מג, לא ידענו מה לעשות, מה נעשה, רק שלא יכנסו עלינו. פחדנו מוות, נכנסנו לממד, סגרנו עלינו. בואו נשית מה זה, טירוף, טירוף לגמרי. לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. עברנו מלחמות פה. לא ככה. בחיים לא היה דבר. שחמאס ייכנס לפה עם זה, עם תותח. זה, תשמע, זה משהו מדהים. בני משפחת שטרית מתגוררים כבר שנים ארוכות מול תחנת המשטרה. עד יום שבת, זה היה נחשב מיקום מועדף. אני שומעת יריות, ויצאו כולם מהטנדרים וצועקים, אללהו אכבר, אללהו אכבר. ואני אמרתי, לא, יצחק, זה החמאס. זה חמאס! כבר הצפיקו להיכנס לתחנה וממש לרסס שם בכמויות את כל השוטרים שהיו בתורנות. זה היה מחריד, מאוד מאוד מחריד. מאותו הרגע החל הקרב על התחנה. השוטרים שבפנים ירו נלחמו, אבל מול 10 מחבלים חמושים בטילים לא היה להם סיכוי. השוטרים שהיו בתחנה הפגינו עוז, גבורה, נלחמו. ולא ויתרו. וגם מי שהגיע לתחנה, הגענו מהבתים, הסתערו, והמלחמה הייתה קשה. כמעט יומיים זה נמשך. לוחמי הימם כיתרו את תחנת המשטרה, השתלטו על הגג וניסו לחלץ. כשהתברר שאין ניצולים, התקבלה החלטה להרוס את המבנה לחלוטין. גם טנק הובא לעיר כדי לירות על המבנה. לבסוף נמצאו בין ההריסות 10 מחבלים מתים. תפסו אותנו ממש על חם, כמו ביום כיפור. זה ממש היה לפני 50 שנה, הכל חזר לנו. שיפתחו לנו לפחות איזו שעה, אנשים. הבנת? לקנות חלב, לחם, משהו, לאכול, אין לנו כלום, מים, אין, חשמל לא היה. אזעקת צבע אדום מזכירה לנו שהמלחמה רק החלה. איך אפשר לחיות ככה? כן, תגידי לי את. זה לא ייגמר. דבר כזה עדיין בחיים לא היה. צריכים למחוק אותה, לרסס. נמחוק. נמחוק של נעליי. לראות את התחנת משטרה ככה עם הלב. כל השוטרים שלהם הם מסכנים. אומר לי, הנה תסתכלי בפלאפון, תראי כמה הודעות. אני צריך להגיע לתחנה, ללכת לפתוח להם את הנשקייה, להוציא להם נשקים. הוא אפילו לא הגיע, הוא בא נתן לי נשיקה. יצא מהדלת, הסתכלתי עליו מהחלון שהוא יוצא מהחנייה. וככה נפרדתי ממנו.
אדיר שלמה הוא אחד משבעת השוטרים של תחנת שדרות, שמת בקרבות עם המחבלים. השאיר אחריו אישה, חני וארבעה ילדים. הוא התקרב ובכניסה שהוא כמעט הגיע עד התחנה, הוא לא ראה אותם, הם ירו עליו המחבלים. ירו עליו, הוא לא ידע נראות מאז, לא ראה. לא ידעת איך זה קרה, איפה פגעו בו. אל! אש! אל! בשעות הצהריים בבית העלמין באופקים, לוויה ראשונה היום מבין שבע. רב סמל בכיר דניס בלנקי, שוטר תחנת שדרות בן 47, השאיר אחריו אישה ושלושה ילדים. המשפחה הייתה כל חייו, והוא היה כל חיינו. כל מי שהכיר אותו ידע כמה מיוחד הוא היה. אדם ישר, אחראי, כזה שאפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות. ברוב הזמן הוא היה מלא בחיים, שמח ואופטימי. הוא מת כגיבור, כולם אומרים לנו זאת, אבל אנחנו יודעים שהוא תמיד היה גיבור. בזרת האומץ ותעוזה לסייע בחילוץ שוטרי התחנה, הגנת על הבית. אני ושוטרי התחנה במרחב לחיש מבקשים את סליחתך, מחילתך. בין הלוויות הספיק דביר לפנות את אשתו מהדרום למקום בטוח יותר, לוודא שהכל תקין אצל ביתו השוטרת, ועכשיו הוא צריך לחבר את הכל מחדש. יש לנו תחנה להקים מחדש, לתמוך בה, לטפל בשוטרים, לטפל בתושבים, לתושבים שלנו, תושבים אמיצים. אני תושב שדרות, גר בשדרות, כי זה הבית שלנו פה בשדרות.